לוקחים ביצים. איזה תפריט זה? של מה? תפריט של עיג'ה. כן. אתה לוקח 4 ביצים. יפה. מצ'רצ'ר אותם, שיהיו, מפריד אותם, את העיניים, בין ביצה לביצה, מעביר לצלחת, ומה שנשאר, זורק ביצה אחת, מערבב עם התמנין, שם קומון, שם פטרוזיליה, שם כוסברה, גומר עם הכוסברה, שם תפוח אדמה, מגרד אותה, מגרד, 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 בסוף אתה עושה את זה קציצות, לוקח כפית, כפית גדולה, קערה גדולה, אתה עושה אותה עגולות, אוקיי. ושם, ממלא את זה, מרתיח אותו, רתיחה 200 מעלות, מרתיח אותו, גומר להרתיח, זה מתבשל, נהיה חום בשתי הצדדים, ואתה עושה את זה מה4 הביצים האלה שעשית, ושערבבת עם הכוסברה וכל הבלגן, כל התמנינים והכל, יוצא לך איזה 30 חתיכות. יצא מהשמן, מה הלאה? שם קערה מנורוסטה, נייר. שיספוג את השמן, נכון. איזה נייר? קודם כל נייר כסף, מתחת, מקפל אותו מעל המגס, מעליו שם נייר. אז אתה מנקה את החלונות, הנייר הזה. נייר סופג. סופג. ארוך על פעמיים, הוא סופג את השמן זית, הוא סופג אותו, ומכסה אותו עם נייר כסף, שישמור על האיכות שלו. וזהו.